That's not good. Oh, I don't need this. I'm already late. Somebody will come. Anybody out there? Do you have a phone? No. Sorry. Somebody! Hello? There are two people stuck on an escalator and we need help. Now, would somebody please do something? Help! I don't believe this. You gotta be kidding me. I'm gonna cry. Well, there's not enough left to do, is it? ראיתם את הסרטון? גדול, לא? מצחיק עד כדי גיחוך אפילו. איך הם לא רואים? איך הם לא רואים שכל מה שהם צריכים לעשות זה ללכת 2 צעדים קדימה ונפתרה הבעיה? כמה קל להסתכל על מישהו אחר כשהוא תקוע ולדעת בדיוק מה הוא צריך לעשות. הרי הפתרון פשוט זועק לשמיים. אבל כמה פעמים זה אנחנו עומדים ככה, תקועים על המדרגות הנאות של החיים שלנו, מרגישים לחלוטין חסרי אונים, צועקים לעזרה, ולא רואים מה אנחנו צריכים לעשות. כמה זה לא פשוט כשזה קשור אליך. תארו לעצמכם שהיינו יכולים להסתכל על עצמנו ועל החיים שלנו מזווית הסתכלות אחרת. כמו שאחרים רואים אותנו, כמו שאנחנו רואים אותם, ככה נוכל לראות את עצמנו. אז זהו, שבשביל זה יש חדר כושר לאושר. אני אסנת קריזה, אני מאוד אשמח לפגוש אתכם שם. אנחנו נתאמן, אנחנו נעבוד על לבחון ולסגל לעצמנו עוד זוויות הסתכלות על החיים שלנו. אני מאמינה שכשאתה משנה את האופן שבו אתה מסתכל על הדברים, באופן מפתיע, הם משתנים. מחכה לכם, תבואו.